חברים, ברוכים הבאים, סרטון חדש בערוץ שלי, עוד סרטון, פרק שני, שאנחנו מחפשים את קבוצת האולטימייט של ישראל. בפרק שלנו יש לנו עוד 6 קבוצות לא רעות בכלל, מעניינות, מגניבות, מרגשות, מצחיקות, מוזרות, טובות, חזקות, חלשות, קבוצות ששווה לדבר עליהן, שיש לי מה להגיד עליהן, שאתם תרצו לראות, אולי זה הקבוצה שלכם, לא יודע, תצטרכו להישאר עד הסוף. לפני שמתחילים, שימו לייק, תעשו סאב, תפעילו פעמון, זה חשוב מאוד, ואני אשמח גם שתשתפו לחברים, שאולי הם גם ירצו להשתתף בסדרה הזאת, ומי שעדיין לא יודע איך משתתפים בסדרה, אני אספר הכל בסוף הפרק. אז יאללה, בואו נתחיל. אז הקבוצה הראשונה להיום היא של קליימן. משחק פה עם פלא כמו שלי, אח שלי היקר פלא, אין שחקנים כאלה. שואו פה את בסט פריים ומחתריאן, שהבנתי שמקיטריאן, לא יודע, שחקן טוב מאוד, אז סבבה, מגניב, מגוון, מעניין. הוא אמר לי שכולם אנטריידים, אז טירוף, אהבתי גם שתחשבו שכולם אנטריידים, והוא צריך לשלב את כולם פה על 10, אז מגניב מאוד, חוץ מכמובן זמברוטה של 7, אבל אין בעיה עם זה, זמברוטה, נגיד אני שנה שעברה עם זמברוטה מומי, צחקתי בלם כל השנה, אז מגניב מאוד. הוא אשכרה משחק עם קמפוס, קודרדו שכבר לא השתפר, מקני שאני לא זוכר אם יובנטוס ניצחה אתמול את אינטר או הפסידה, שנייה רגע נבדוק. אוקיי, אז אינטר ניצחה אתמול, אז זה אומר שמקני שלו לא משתפר, וברוזוביץ' השתפר, מי שעשה את ברוזוביץ' מזל טוב. עדיין מקני נשאר יופי של קלף, למרות שחבל אם השיפור יכל להיות באמת מפלצת של ממש. חבר'ה, הוא משחק עם בלק. אני מאוד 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 אוהב את בלק פריים. את בלק פריים עשיתי לראשונה בפיפה 19, את ה-SBC שלו בקריסמס, ואני כל כך אהבתי את הקלף הזה. זה היה בתקופה שהיה מותר לשחק עם בלק, והיה מותר לשחק עם זולה, והיה מותר לשחק עם קמבל, ולא היינו משחקים רק עם 3-4 אייקונים. אז בלק לגמרי היה מהאייקונים שמשחקים איתם, והוא היה קטלני, אז אני לעד אזכור לו את זה, ואני מת על בלק. אלפונסו דייביס, שהבעיה הגדולה שלו זה כמובן ה-high-low בדיפנסיב, אתם לא רוצים שהמגן שלכם או הבלם שלכם או הקשר האחורי שלכם או הקשר box-to-box שלכם יהיה עם low בדיפנסיב, במיוחד לא עם high באטאקינג, אבל אני מאמין שהוא מחפה על זה עם ה-97 דיפנס. סך הכל קבוצה ממש יפה, מגניבה, צבעונית, מרעננת. הייתי מחליף פה את נימר כי חלס, אוקיי? כי נגיד סתם אתה יכול להביא פה את, לא יודע, אני זורק, דיה זדליינר, שיכל להתאים פה בול. קבוצה מאוד מאוד מגניבה, קליימן, בואו נעבור לקבוצה הבאה. טוב, אז הקבוצה הבאה היא הקבוצה של אלירן, שאני די בטוח שהוצאתי לו חכים מ-Once to Watch, ואני לא מבין למה הוא לא פה. הוא בחר לשחק עם דסט, אוקיי, מעניין. לא, אני לא חושב שפעם שחקתי נגד שוער יורו, ועכשיו אני כבר מראה שתיים כאלה רצוף, שתי קבוצות כאלה רצוף, אז מעניין. הנרי פריים ואתו מיד בהתקופה שלו, ביחד עם ה-SBC של אמבפה. אני רוצה שתגידו לי בתגובות אם לדעתכם זה מוגזם או לא מוגזם לעשות ה-SBC של אמבפה פוטם. כי מצד אחד, וואו, בדוק, חלוץ מטורף, וזה טופ, טופ של טופ של המשחק, אבל אנחנו עוד רגע בטוץ, ועוד רגע הולכים להיות פה ה-SBC מטורפים, אז עדיין זה היה נכון לשים כל כך הרבה כסף על אמבפה פוטם ב-SBC? לא יודע, תגיבו לי פה בתגובות. יש לו את גריזמן, אז גריזמן, אנרי, אתו ואמבפה בהתקפה שלו. אני לא בטוח איזה מערך עובד לכולם. בקישור יש לו שוב את מקני, והפעם את טונלי. טונלי זה קלף שאני מאוד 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 מתחרט שלא עשיתי. מאוד מאוד מתחרט שלא עשיתי. לא יודע מה חשבתי לעצמי. אתם רואים, בניגוד למה שאמרתי על אלונסו, על ה-high-low, הוא medium-high, שלקשר אחורי זה חלומי. רובן דיאש, אין מילים, חלום שינסות אותו, עדיין לא יצא לי. ורן מטורף, ההתלבטות שלי אז הייתה אם לעשות אותו או את מלדיני מיד, והתלבטות של הרבה, בחרתי במלדיני מיד נטו כי הוא היה לי מתאים בכימיה לדונרומה וזה, ואני לא מתחרט על זה, אני מת עליו, אבל יכלתי להיעזר גם בוורן כי הוא בלם מטורף, אני שונא לשחק נגדו. קבוצה מאוד מאוד טובה, ההתקפה הזאת קצת מוזרה לי, אתו, אנרי, גריזמן, לא יודע מה אני חושב על זה, אני בטוח ב-99% שאנרי ואתו אנטריידים, טובים מאוד, אני מאמין שהם לא יחזיקו מעמד בצות, קבוצה יפה מאוד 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 מאוד, שוב, מעניין אותי איזה מערך הוא משחק כדי שגם אנרי אוהב את זה, גם אמבפה לא יתבזבז, גם אתו יהיה סבבה מזה, וגם גריזמן, לא יודע, מעניין מאוד. זו הקבוצה של אלירן, בואו נמשיך לקבוצה הבאה. טוב, אז הקבוצה הבאה שלנו היא של אלפי.
אלפי בנה קבוצה, אני לא יודע, אולי הוא חדש במשחק, לא יודע כמה זמן הוא בונה אותה, אבל אלפי משחק עם ורן וקנטה גולד, שאני בטוח שהם עדיין טובים. לאוס, שאני והוא אף פעם לא היה לנו איזה לינק בינינו. לפון, סבבה, שוער זה שוער, פעם הקנו, אני שיט לא אוהב השנה, לא מסתדר. את החלוץ הזה אני לא אוהב, לא תשכנעו אותי, ניסו לשכנע אותי, לא אוהב. מחס פלשבק, לא לרמה, יש אלף שחקנים אחרים שאפשר להביא במקום. נאמר מציל לו פה את הקבוצה הזאת בגדול, וגם פודן הבנתי שהוא לא רע בכלל. סך הכל אבל הקבוצה בנויה די נכון, אוקיי, עניין של הוא כנראה אין לו תקציב גדול מדי, אבל במסגרת התקציב הוא צריך לעשות קבוצה לא רע בכלל, פחות לטעם שלי, אבל אתה יודע, עם שחקנים שאנחנו יודעים שהם טובים, עם קנטה, עם ורן, עם פודן, עם נאמר, אופמיקאנו וקלאוס, למרות שאני לא אוהב אותם, הם שחקנים שהם בסדר גמור. אז במסגרת התקציב הוא בנה פה קבוצה סבבה לגמרי, ואני מקווה שהוא נהנה איתה ושכיף לו איתה, כי זה מה שחשוב. קבוצה הבאה זו הקבוצה של אילאי, וקבוצה האמת ממש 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 מגניבה. אתם מכירים את אלה שמשחקים עם מגן ימני אחד, שניים, אז הוא לקח את זה לקצה ויש לו פה שלושה מגנים ימניים. הוא אמר לי שהוא משחק עם פבר בלם דקה ראשונה, ומי שראה את הלייב שלי שפבר, כשפבר יצא, אני אמרתי שזה יהיה קלף מדהים לבלם, כי הוא לואו היי. ואני אף על לא היי, ובאיירן בטוח תנצח את ויה ריאל, להגיע ל-92 פייס, עם פס גבוה, דריבל טירוף לבלם, 89 דיפנס, 87 פיזיקל, יכול אולי טיפה להיות, לעלות ב-3 במקום ב-1 בחלק מהסטטים. אני אגיד לכם מה, הוא פשוט שלח לי את הקבוצה הזאת, כשיש לו 600 קוינס בצד, לא 600 אלף, 600 קוינס בצד. אז בגלל זה הוא משחק עם בופון, אני מאמין שהוא יחליף אותו מתישהו, כי יכול לשים כל שער במשחק. סוף סבבה, קצת מצינו אותו לדעתי, אבל הקשר השני שלו זה חולית, אז כאילו לא נראה לי שזה כזה קריטי מי לידו, אבל יש לו פה גם את חולית, גם את רונלדו, וגם את פלה, שאנחנו יודעים בוודאות שהוא קיבל אותם, אנטרייד, ומעניין אותי אם הוא עשה את מלדיני או לא, אני כנראה גם קיבל את קרלוס אלברטו. קרלוס אלברטו זה לא מהשחקנים האלה שאתה קונה, נכון? אתה שמח שאתה מקבל אותו, אבל אתה לא הולך וקונה אותו. האמת שממש ממש אהבת את הקבוצה הזאת, מקטריאן ונאמר פלשבק וקלאוס הגיעו שוב לעוד קבוצה. קבוצה פצצה, נראית כיפית, היא ממש מגניבה אותי. מאוד אהבתי את השילוב הזה של פאוורד, היה לו מזל טירוף באייקונים. אהבתי של קבוצה, ממש ממש גם כאילו לא, היא נראית כיף, היא פשוט נראית כיף. אהבתי מאוד, אילאי, בוא נמשיך. אוקיי, אז הקבוצה הבאה היא הקבוצה של מתנאל. ותוך כדי שאני מרכיב אותה, אני כזה אומר, וואו, קבוצה יפה, קבוצה טובה וזה, ואז אני קולט שחסר לנו קשר אחד. יש פה את מתאוס, וחוץ ממתאוס יש פה אמבפה, ז'ינולה, רונלדיניו פריים, בוטרגיניו ופיגו. חסר פה קשר, אח שלי היקר, ביי פיגו, ובמקומו תכניס קשר אחורי. אוקיי, ואז שיהיה לך שני קשרים, זה מספיק לאיזה מערך שאתה רוצה, פיגו, מתאוס ועוד קשר, ואז אתה מסודר. חוץ מזה, הגנה מדהימה, מאוד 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 מאוד, אני אוהב את ההגנה הזאת, ממש, מעניין אותי מי פה אנטרייד בהגנה, לא יודע, אבל ממש אני אוהב את ההגנה הזאת, מקווה שמנדש אנטרייד, מי שראה את הפרק הקודם, ז'ינולה, שהוא נראה כלב כל כך טוב, אני בחיים לא שיחקתי איתו, אני לא יודע מה אני מפסיד, אני באמת לא יודע מה אני מפסיד, אם אני ממש מפסיד, אם אני קצת מפסיד, אני לא מפסיד, אני לא יודע, אמבפה, אינפורם שני, מטורף, ממש טוב, בוטרגיניו סבבה, הוא אנט רייד, ואם אין לו בעיה עם שלוש סקינום זה אחלה קלף. רונלדיניו, אימא לחלום, הלוואי והיה לי אותו. ממש אהבתי את הקבוצה הזאת, אבל פיגו, אחי, תעיף את הפיגו הזה. תעיף את הפיגו ותביא שם קשר אחורי, ואתה באמת מסודר. ויופי של קבוצה יש לנו פה, ממש, ממש יופי של קבוצה מתנאל. ועכשיו לקבוצה האחרונה של היום, אדר, חבר המועדון, כבר כמעט שנה הוא חבר מועדון, וניתן לו את הכבוד עכשיו. והוא בנה פה קבוצה, ליגה צרפתית. מלאה, חוץ מפיקה, מירנדה, מי שראה את הסדרה החדשה על ברצלונה וראה כבר את הפרק השני שעלה השבוע, יודע למה אמרתי ככה מירנדה, ומי שלא ראה שילך לראות עכשיו את הסדרה החדשה על ברצלונה. פיקה שהבנתי שהוא טוב מאוד, ג'יקו, קבורה שהוא נחמד, צריך להגיד איתו כמה משחקים, צ'ונמי, כל הקבוצות שלו פה עם שמות בעייתיים, האמת שזה כאילו קבוצה ש... קבוצה מהירה, קבוצה מהירה ממש וקבוצה צעירה. יש לו פה, תראו, 96, 97, 90, 94, 91, 96.
יש פה פייס בקבוצה הזאת, אפילו פיקה דפק פה 80 פייס. בעיות של תקציב, מנוי מנו לבנות קבוצה טובה יותר מזו. אני מקווה שהוא נהנה איתה. בוא נגיד ככה, אני מקווה שהוא נהנה איתה. אני תוהה לעצמי מי פה טרייד ומי פה אנטרייד, ואז אם יש פה הרבה טריידים, מה יותר טוב היה אפשר לעשות עם הכסף, כי כולם, כל השחקנים זולים היום, ואולי היה אפשר לבנות קצת אחרת. אבל אני מקווה משהו נהנה איתה, זה נראה שכן יש פה פוטנציאל לכיף כלשהו. הבדיפ אלה, אותו סיפור שנולה, לא יצא לי לנסות אותו, זה כבר לא יקרה השנה, אבל אני מניח שהוא לא רע בכלל. זו הייתה הקבוצה האחרונה להיום, ועכשיו אנחנו הולכים לראות מי זוכה בפרס של השבוע. והקבוצה הזוכה של היום, חד משמעית, אין פה ספק, מבחינתי זו הקבוצה של אילאי. משהו בקבוצה הזאת פשוט היה לי, קרץ לי בקטע אחר. אני מתעלם מבופון, כי הוא ישיג עוד מעט כסף ויחליף אותו. אני באופן אישי הייתי מחליף את קלאוס, כי לא יודע, יש לי איזה אישו כלשהו עם קלאוס, אבל קלאוס שלו אדום, אז סבבה, אני בעד אדומים בהרכב. אבל חוץ מזה, R9, פלא, נאמר, חולית, אפילו מקטריאן קצת קורץ לי. הקטע שהוא עשה פה עם פבר, ואני לא יודע אם הוא הקשיב לי מהלייב, אני מניח שזה כי הוא הקשיב לי מהלייב. ממש ממש אהבתי מה שעשית פה אח שלי היקר. תשלח לי הודעה באינסטגרם אם אתה רוצה 2200 פיפה פוינטס, מוד לחודש או משחק איתי או נגדי בסוני. וזה היה הפרק להיום, מי שעדיין לא יודע איך משתתפים בסדרה, כל מה שצריך זה לעקוב באינסטגרם אחרי סטאב בונדר קף תחתון פיפה וסטאב בונדר, ולשלוח לאינסטגרם סטאב בונדר את הקבוצה שלכם, לא מפודבין, ולכו תדעו, אולי גם אתם תופיעו בפרק הבא. אם אהבתם את התוכן הזה, אם אתם אוהבים תוכן של פיפה, שימו לייק, תעשו סאב, תפעילו פעמון ותשתפו לחברים. נתראה בסרטון הבא. פיפה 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 פי, אותה חנו לא נחליף, טוטי טוט ספוטם ואיב, כן זה שיר ממש חריף, כל השבוע מחכה, מהבית לא יוצא, שוב קניתי אמבפה, את הניצחון אני רוצה.